חברים, אז אני פה אחרי האיבנט, וכמו שאתם רואים יש לי פה קומה שלמה של לקי בלוקים שאני הולך לפתוח אותם איתכם. פה זה יהיה שלכם, אז יאללה בואו נפתח. נפתח מהר. בוא נראה. אוקיי, בינתיים לא משהו. בוא נראה. איי. יאללה. אוקיי, 2.4 מיליון. אוקיי. רגע, יש עוד. הנה. אלה האחרונים. איי. טוב, כנראה אני בלי המזל היום. טוב, זה מה שיצא לי. טוב, הנה זה מה שיצא. אני מזכיר לכם, כל זה שלכם, אבל בשביל לקבל את כל אלה, אתם צריכים להירשם לערוץ.